לא גדול הפוסקים בענייני יהדות, למרות שחלק מהחברים שלי קוראים לי הרבי השוב, אבל הם טועים, הם חושבים על רבי אחר לגמרי. אבל הגיתי בעניין הזה של מעלית שבת והגעתי למסקנה שזה בולשיט מוחלט. כי מה? הבן אדם שעולה במעלית שבת בסופו של דבר בסופו של דבר מנסה לבלף את אלוהים. הזווית של הראש שלי קודם אגב הייתה כדי שהכיפה לא תיפול. עכשיו אני עושה כאילו אני מדבר בטלפון, אבל אני לא. כי מה אתה עושה כשאתה עולה במעלית של שבת? אתה זה שהפעיל אותה, אם זה מעצם הרצון שלך לעלות במעלית של שבת, או אם אתה בן אדם שתכנת אותה או רצה שיתכנתו אותה או הכין את התוכנה. אתה הפעלת רובוט, אתה הפעלת את המעלית בשבת בסופו של דבר, אותו דבר לגבי הפלטה, האורות, הכל. זה שאוטומט, רובוט עושה את זה, גוי של שבת, זה לא אומר שזה בסדר. זאת הפרת מצווה, זאת התחכמות. מה שמביא אותי לעניין של הצום. אני אף פעם לא צם, וגם השנה אני לא מתכוון לצום. כמובן, יש לי חברים מעצבנים כאלה שחייבים לצום. הם לא דתיים, הם לא שומרים אף מצווה אף פעם. יום כיפור משום מה מטיל עליהם איזה מורה, והם טוענים שהם חייבים. זה פשוט, הם מרגישים שפעם בשנה הם חייבים את הצום הזה. זה כאילו איזה שעון ביולוגי מוזר מתקתק בתוכם. אני לא מאמין בזה. אבל לאחרונה ניסיתי להיות צמחוני. העניין הוא שאם אתה יהודי, אתה לא יכול להיות צמחוני, כי אין דבר כזה ביהדות צמחונות. אין דבר כזה. במצרים התלוננו שאין להם את סיר הבשר. תרנגול הכפרות. בגן עדן אוכלים שור. זה לא קיים בכלל. סדר פסח, איך תעשה סדר פסח אם אתה צמחוני? אי אפשר. למעשה, צמחוני טוב הוא יהודי רע. אבל לי יש, עברתי קורס משחק מול מצלמה, שמים לב? לי אבל יש פטנט חדש שאימצתי. לי יש, כמו שיש מעלית שבת, גוי של שבת, לי יש גוי של צומות ומעלית של צמחונות. הם עושים את זה במקומי. אז אפשר להגיד שאני כן ממלא את המצווה הזאת של הצום, ושאני כן צמחוני. המעלית עושה את זה במקומי. האוטומט. הגוי. צם במקומי. למען האמת, יש מספר לא ידוע של סודנים שיצומו ביום כיפור הזה בשבילי.